הודעה א', כידוע היום שיעור של הראשון לציון בשעה 16:18, כדאי ללכת לקראתו. אמרו לי שהוא נותן שיעור במכינה קודם, אז צריך לחכות אותו, לחכות לו משם, לא יודע בדיוק מתי, לעקוב. הודעה בית. הנקניק, העטוף, לא צריך לקרוא לזה תיבת משה. זה סתם ביזיון. מן הסתם יש לזה שם אחר. מה? היוסי בסקש. וגם יש איזה חרק. אי אפשר לקרוא לזה פרת משה רבינו. זה סתם ביזיון. אבל בשביל זה שם בעלמא. יכול לעשות. לרפואת הילד יהודה יאיר בן יוסף היהודית. איך אני מוחק כעס כלפי מי שיחתים את שמי וכו' וכו'. קודם כל, זה לא ברור שאדם חייב למחוק את הכעס. אי אפשר, לא צריך לכעוס על דברים של מה בכך, אבל על דברים חמורים מותר להיות כעוס. הרמב״ם כותב בהלכות דעות, אם מישהו עשה לך רע, אל תשנא אותו בלב, לא תשנא את אחיך בלבבך. זה דרך הרשעים לסתום בלב, כמו אבשלום כלפי אמנון, אלא צריך לגשת אליו ולומר לו, למה עשית לי את זה? שנאמר, הוכיח תוכיח. אלא אם כן, אומר הרמב״ם, האדם הזה הוא טיפשי, אין עם מי לדבר, הוא לא לגמרי שפוי, אז צריך למחול לו, אבל לא לשנוא בלב. אבל מה יהיה במקרה שהאדם הזה הוא שפוי, ומצד שני הוא לא מבקש סליחה? האם מותר לשמור טינה בלב? משמע שזה מחלוקת ראשונים. כי בפתח דבר של הספר חפץ חיים, על מי שמדבר לשון הרע נגד מי שעשה לי רע, הוא אומר, אתה עובר על לא תיקום ולא תיטור. אבל האם מותר לא תיקום ולא תיטור אם מישהו עשה לי רעה? הוא אומר, זה מחלוקת ראשונים. הרמב״ם בחינוך אוסרים, רבינו יונה ושכחתי ממתירים, ספק מדורייתא ללחמיר. לא תיקום, לא תיקום הכוונה, אני עושה לו צרות, ולא תיטור הכוונה, אני נותר בלב. אבל מפרשי החפץ חיים אומרים שיש עוד הרבה ראשונים שמתירים. ספר החינוך זה ברור שהוא אוסר, סימן שין המתחת,
והרמב״ם דעתו לא ברורה. יש דברים, יש מקומות שזה נוטה לכאן, יש מקומות שזה נוטה לכאן. ולכן מותר לקום וליטור. ולפחות ליטור. ולא עוד, כן, ספר החינוך, הרבה ראשונים, הרמב״ם באמצע, וזה גם שעת הסוגיה. אפשר לקבל מסכת יומה. זה פשט הסוגיה שלא תיקום ולא תיטור, תודה רבה, זה בממון. השילין עם הגלחה לא רוצה, אז אני לא אשיל לך את הקרדום שלי בחוץ. יומה. נון בית. יומה. איזה דף זה? שכחתי איזה דף. איפה הסוגיה הזאת? לא תיקום, לא תיטור. וכן, הגמרא אומרת, זה בממונה. אבל לא, לא בצערה דגופה. מישהו נתן לו מכות, או מישהו העליב אותו קשות. אותו דבר, זה גופה, גופה, לא דווקא הגוף, הבן אדם. כף ג' כף ב' עמוד ב', כף ג'. מפני מה נענש שאול? מפני שמאכל על כבודו שנאמר, ובני בליעל אמרו מה יושינו זה. ויבזו, ולא הביא לו מנחה, ויהי כמחריש. וכולו, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. אבל כתוב לא תיקום ולא תיטור. תשובה, ההוא בממון הוא. דכתיב, דתניא איזה נקימה, איזה נצירה, השילין עם הגלחה, וכו' וכו'. וצערה דגופה, לא. בצער הגוף, אין לו תיקום ולא תיטור. אז הוא נענש? כי הוא לא נקם ולא נטר? והתניא נלווים בין המולווים שומעים חרבתם בין המשיבים עושים אהבה ושמחים ואיסורים עליהם הכתוב אומר ואהביו כזה את השמש בגבורתו שצריך כן לוותר בצערה דגופה אז למה שאול נענש שהוא ויתר אומרת הגמרא דנקית לעולם דנקית ובליבה הוא שומר בלב רש"י, ואם באחר לנקום נקמתו בקיום המשפט, ישתוק. הוא לא עושה כלום. לא נוקם, לא נותר, לא אומר מילה אחת. אבל מי מישהו אחר נוקם בו, הוא שותק ולא מתערב. אומרת הגמרא, ואמר כל המעביר עמיד אותם מעבירים על כל פשעיו. מוכן למחול על הכל, והוא שומר בלב, דמפייס סולה ומפייס. אם מפייסים אותו, מתפייס, לא שומר תינה לנצח. פשט הסוגיה היא
שאם גרמו לאדם צרה דגופה, פגעו בו, העליבו אותו, מותר לו לשמור את זה בלב, מותר לו גם לנקום ולטעור, וגם אם הוא מהנעלבים ואינם עולבים, מותר לו לשמור בלב, וכשקורה לו משהו, הוא חושב, מגיע לו. אבל אם השני מפייס אותו, אבל בי שלא מגיע לו להתפייס, הוא מתפייס. לכן זה לא ברור שאסור לשנוא בלב. אבל, הלב זה לא בריא בשביל בן אדם להיות שונא. זה הורס אותו. בשכל אפשר להכניס כרכים, כרכים, כרכים של חוכמה. גם של חוכמה סותרת. אפשר לדעת מה אמר משה רבנו, אפשר לדעת מה אמר המן. זה נכנס. אבל הרגש הוא לא כזה. אתה לא יכול להיות בחיים גם עצוב, גם שמח, גם שונא, גם אוהב, גם רגוע, גם תוסס. אתה לא יכול. אתה יכול, אבל זה הורס את האדם. לכן לא כדאי לשמור טינה. גם אם מותר, לא בשביל לא כדאי, בשבילי לא כדאי. אז איך אדם יוצא מהטינה? אז זה כתוב בספר החינוך בשם דוד, ששימי בן גרה מקלל ומסכל מעל החומה. קללה נקללה נמרצת, נמרצת, נואף, רוצח, נואף, מואבי, נים, רוצח, צורר, תועבה. זה הכל. זה משהו. ויואב בן, ואבישי בן צרויה אמר, אני הוריד לו את הראש. אמר דוד, עזוב אותו, השם אמר לו כלל. השם אמר לכלל? הרי אסור לכלל. אלא מגיע לי כללה. כנראה מגיע לי. ואם מגיע לי, זה מתיר לו? זה לא מתיר לו. אבל אני לא לוקח ללב. כי זה מהשם. אם אדם א' עושה צרות לאדם ב', סימן שמגיע לאדם ב' הצרות האלה. ואם אדם א' לא היה נותן, יש אדם ג', ד', ה'. הרבה שלוחים יש למקום. הרבה נחשים, אומרים חז"ל, הרבה עקרבים. כמו שכשצריך לעשות דבר טוב, בסוף תמיד יימצא מתנדב לעשות. גם לעשות דבר רע, יש מתנדבים, לא לדאוג. זה בסוגיה בבא מציע, ועשית מעקה לגגיך, פן ייפול הנופל. מה זה פן ייפול הנופל? ודאי, מה ייפול הלא נופל? אני אומר חז"ל, אם הוא נופל, סימן שנגזר מן השמיים שייפול. אז אם נגזר מן השמיים שייפול, בשביל מה לעשות מעקה? כלומר, אם אתה עושה, אם נגזר שייפול, הוא ייפול גם אם אתה עושה מעקה. ואם נגזר שלא ייפול, הוא לא ייפול גם אם אין מעקה. אז בשביל מה לעשות מעקה? אומרת הגמרא, מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. נגזר מן השמיים שהוא ייפול, אבל לא נגזר שאתה תפיל. אתה מפיל, אתה תיענש. נגזר מן השמיים שלא ייפול. אבל לא נגזר מי יעשה את זה, עשית מעקה, זה בזכותך. נגזר מן השמיים שהאדם הזה יתרפא. אז אני לא אומר תודה לרופא, מי אתה, מה אתה. לא, השם גיגל זכות על ידי הרופא הזה, צריך לומר לו תודה. במילים פשוטות, השם מחליט על התחנה הסופית, אבל הנתיבים לתחנה הסופית,
אנחנו מחליטים. אז השם החליט שדוד ייעלב. אבל הוא לא יחליט שזה יהיה שימי בן גרא. שימי בן גרא עשה את זה, הוא יענש. אבל דוד לא לוקח ללב. גם על המצרים, שואל הרמב״ם בהלכות תשובה. הרי כתוב שנהיה עבדים. ועבדום, ארץ עולהם, גירות, עבדות ועינו. אז מה אתה רוצה מהמצרים? זה פסוק מפורש. אומר הרמב״ם, על השם לא גזר. איזה מצרי יעשה את זה? הוא אולי גם לא גזר שיהיו המצרים, יכול להיות עם אחר. אבל שיהיה לנו עינוי, זה הוא גזר. לכן צריך להפריד בין האדם הזה שיעשה דבר רע, להתחשבן עם ריבונו של עולם. ובין מה שזה קרה לי, השם רצה. השם גזר על עצמו. עונש מרובה על מעשה בת שבע. כן, אמר לו נתן הנביא, כבשת הרש. כן, ישלם ארבעתיים. אמר לו נתן הנביא, זה אתה. ודוד שילם ארבעתיים. מות התינוק, הראשון שבת שבע הייתה בהיריון. מה שקרה לתמר. מה שקרה לאמנון, ומה שקרה לאבשלום. אבל אחרי מה שקרה לאבשלום, הוא עדיין היה בבוץ. מה זה בבוץ? נלחמת אזרחים קשה. כלומר, הוא שילם ארבעתיים, ועדיין ממשיכות הצרות. אחרי ששימי בן גרא העליב אותו והוא שתק, הכל התהפך. הוא ניצח במלחמה, הוא חזר למלכות וכולו וכולו. תשלומי ארבעה וחמישה. הוא גזר ארבעתיים. בסדר. השם גזר חמישה. וכשהוא קיבל את העונש החמישי, מרצונו, גם כל העונשים האחרים, הוא לא אמר מילה אחת אל הקדוש ברוך הוא. הבין שמגיע לו. וגם העונש החמישי מגיע לו. הוא לא ענה. ובזה הוא גמר את הכפרה, והכל התהפך. מאותו רגע. לכן, אם מישהו עושה לך צרות, ודאי שהוא לא בסדר. הוא ייתן את הדין, אל תדאג. יש דין ויש דיין. אבל אתה, דע לך, אם זה קרה לך, השם החליט שזה יקרה לך. למה? לא יודעים למה. לא יודעים למה על אדם יש צרות. מחלות, ייסורים, שואה, לא יודעים. דווקא אמר הבעל שם טוב, אם מגיע לך ייסורים, הייסורים הכי טובים זה עלבונות. זה קטן וקומפקטי, זה לא מפריע ללימוד תורה, זה לא מפריע לתפילה. לכן אני ממליץ לך כל בוקר להתפלל לשם שיעליב אותך. אל תתחילו להתפלל, זה בא בלי זה. זה כזה נוח. הוא בעצמו היה שולח דרך שליחים לאלה שהוא יודע שהם מבזים אותו, תספרו לו שעשיתי זה וזה, הם יבזו אותי על זה. טוב, זה כבר חומרה גדולה. אם כן, אנחנו לא יודעים. אבל השאלה הייתה איך אדם משתחרר מן הכעס בלב נגד פלוני. אל תדע.
יש דין ויש דיין. הוא ישלם. או בעולם הזה, או בעולם הבא, או בגלגול הזה, או בגלגול אחר. בתפילה, לפני קריאת שמע על המיטה, הנרני מוחל לכל מי שחטא כנגדי, בדיבור, במעשה, בגלגול זה, בגלגול אחר. הרב קוק היה מוסיף, אני מוחל לכל מי שיחטא נגדי. מראש, מוחל. לפעמים אדם אומר, אני לא יכול למחול לפלוני, אז איך אני אגיד את התפילה הזאת? תגיד את התפילה, הכוונה, חוץ מפלוני. אתה לא חייב לומר, אני מוחל חוץ מפלוני. הקדוש ברוך הוא כבר יודע. לא צריך לפרט, כן, הוא יודע. אני צריך, מי שברך לפלוני, שהוא חולה, אני לא יודע מה שם אמו. הקדוש ברוך הוא יודע, אתה יכול, זה בסדר. אתה יכול להתפלל, רק שמו, וגם שמו אני לא מכיר. בסדר, תגיד, השכן ממול, הקדוש ברוך הוא יודע. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, יברך, השם בבור שתרם כסף למניין, הקדוש ברוך הוא יברך אותו, הקדוש ברוך הוא יודע שהוא תרם, אתה לא צריך לומר, רק שהוא יברך אותו, הוא יודע, הוא לא צריך לומר שהקדוש ברוך הוא יברך אותו. אלא זה לעודד אנשים אחרים, אבל הקדוש ברוך הוא יודע, הוא יודע, יש לו שבק, קגיבי, CIA, הוא יודע את הכל, וגם בלעדם. אבל אתה אל תיקח ללב, זה מגיע לך בשביל איזה זיכוך. אז מה? אז אני צריך להיות כזה איזה מסכן ולתת שידרסו עליי. אתה לא חייב. אמרנו, לפי רוב הראשונים אתה יכול להחזיר. אבל יותר טוב להתעלם מזה ולא... זה יותר גדלות. זה יותר גדלות נפש. זה יותר גבורה מאשר... לא מדברים על האויב. מה זה, האויב יורה עלינו. נגזר מן השמיים, לא לשים לב. אומר המפקד לחיילים, אנחנו יוצאים לקרב. אם אתה נהרג, זה לא לקחת ללב. זה נגזר מן השמיים, שתמות. אומר לו המטכ"ל, בוא הנה. כרגע אני גוזר מן השמיים שאתה תמות. אם אני דיבורים כאלה, אתה תהרוס לנו כל הצבא. זה משהו אחר, זה במלחמה, זה מלחמה, וזה לא... כלפי האויבים, דוד המלך היה מאוד מאוד תקיף, ובתקיפות עצומה, יותר משאול, יותר, ועם דדם בחבל וכו'. זה משהו אחר, זה אויבים, כן. יותר טוב. יותר טוב לומר את שמו, וכולו. לא. אפס, אתה ג'ינג'י. איך אומרים? יש לי שם, כן? זה, הלו, מילואימניק. יש לי שם. אדם צריך לקרוא בשם, ולומר, איזה שם. אחד גבוה רזה שבמשרד, בסדר. זה תמיד יותר טוב. איזה צורך יש בכעס שאני נלחם מול אויב? בתקיפות אפשר, כאילו להיות פרקטי מעשי, אבל לא צריך כעס. מה, אני צריך לחוס עליו בשביל לפגוע בו? תראה, אתה לא יכול להילחם אם אתה רגוע. צריך להיות רגוע כדי לכוון את הנשק, כמובן. לא מבין שום, אנחנו מבינים. אבל אתה לא יכול לומר, תראו חבר'ה, אנחנו לא כועסים עליכם, לא נורא, זה. עשיתם לנו שואה 6 מיליון, זה קורה, אבל אנחנו לא כועסים, אבל יש מצווה לראות עליכם. טוב, מצווה צריך לעשות.
ככה אדם לא יכול לנצח. לכן כתוב, כאשר שמח השם וכולו, כן ישמח להעבידך. איך זה הפסוק? כאשר שש השם. כן יסוס להעבידך. השם יסוס להעביד אותנו? אומר ספר העיקרים רבי יוסף אלבו. אם אדם לא עושה מלאכתו בשמחה, הוא לא עושה אותה טוב. כמובן, על הקדוש ברוך הוא זה משל, כי הגמרא כבר שאלה איך הוא שש, הוא מסיס אחרים. אדם עושה מלאכה, הרופא, הוא צריך לכרות עבר, אין מה לעשות, אחרת הבן אדם ימות. אז הוא עושה את זה במרץ ובשמחה. ודאי היה מעדיף שהוא לא יהיה צריך לעשות את זה, אבל אם הוא עושה, הוא חייב לעשות את זה בהתלהבות. מה שעושים, חצי רדום, אז לא עושים טוב. כן. לא, ודאי שהוא סבל מהייסורים. אבל הוא אמר לא לקום ולא לטעור. ודאי, אם אומרים לו נואב, מואבי, רוצח, וכולו, תועבה, צורר, והוא לא ענה, הוא לא ענה. ודאי, זה עושה עלבון נורא, שגורם הרבה סבל. זה מחלוקת הפוסקים. הנעלבים אינם עולבים שומר חברתם אינם משיבים. האם הכוונה שהוא בכלל לא נעלב? או שהוא נעלב, אבל לא מעליב. מחלוקת. הרב קוק בשיטה שהוא כן נעלב, כי כתוב הנעלבים. אז הוא נעלב, אבל הוא לא עולב. שומעים חרפתם, הוא שומע טוב מאוד. ואינם משיבים. יכול להיות שהוא לא נעלב, הוא כזה טיפוס אדיש. לא, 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 נעלב. הוא אולי הוא לא שומע חרפתו, הוא לא חכם, הוא לא שם לב שהעליבו אותו. לא, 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 הוא שם לב. אגב, ראיתי בשלה פירוש כזה מבריק. הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם. הם שמעו חרפות של הבן אדם הזה שמעליב אותו. לכן אם היה רוצה, היה לו מה לפרסם. שומע חבטם ולא משיבים. הוא לא משיב. אבל פי שיש לו, יש לו תיקייה שלמה של דברים. אבל הוא לא משיב. טוב, עד כאן.